מה אתה מחפש? יש עוד חתיכה מאחוריך. מאחורי הטוסיק שלך. Almost, קדימה. לא? מה עם הפישי וה-last one שם, הסיל, הכלב ים? סיול? סיול, זה כאן, זה יאו, נהיה כאן יאו. כל ה ק תעשה עכשיו סילי מה אתה עושה? זה כאן? זה כאן, כן לא לא זה כאן לא לא לא, אתה מתבלבל וכל ה ק ווד, גוד ג'אב